בשנת 1891 בנה הגביר אלישע יהודיוף, יהודי בוכרי מן העיר קוקנד שבאסיה התיכונה, בניין לתפארת בשכונה חדשה בירושלים. שנה אחת קודם לכן, בחודש סיוון תברי שנון, החליטה אגודת חובבי ציון מקהילת קודש בוכרה לייסד חברה לבניין בתים בעיר הקודש ירושלים, כדי לכונן בה חיים מסורתיים על פי מנהגינו המיוחדים, ונקרא שמה רחובות, כי הצליח השם בידינו להשיג נחלה רחבה. ותיבנה השכונה לפי אופי בנייני אירופה, למען תהיה לתפארת לירושלים ופרינו בארץ. שבעה יסדו את שכונת רחובות הבוכרים: שלמה מוסיוף, ישראל חפץ, חיים משיח, פייזי מושיוף, שמעון חכם, יוסף חוג'ין ורבי יעקב מאיר נשיא. מקימי השכונה לא תיארו לעצמם שכעבור 100 שנים תשנה השכונה שלהם את צורתה עד כדי כך. אני מרגישה אכזבה, כי השכונה המפוארת שבנו לתפארת אבותינו, אמותינו, ואני רואה עכשיו זה מוזנחת, וגם בני העדה שלנו נטשו, מכרו חלק ויצאו מהשכונה. זה עכשיו זה השכונה לא אותה השכונה שאני הכרתי. רחובות הבוכרים התרחבו מאוד עד שפרצה מלחמת העולם הראשונה ושערי היציאה ננעלו. בעקבות המלחמה באה המהפכה הקומוניסטית, רכוש היהודים הוחרם, וכך נותק סופית צינור החמצן של השכונה והיא החלה לרדת מגדולתה. וכאן היה פעם בית כנסת של בחורים, והיום כבר הם זקנים באים בימים, וזה היה חצר הבית כנסת של דודו. וכאן אני רואה שפשוט בית כנסת, בתי הכנסת והחצר, כאן חל שינוי גדול, וככה שקשה מאוד לדעת, לראות מה שמתרחש כאן עכשיו. מאוד מעציב, מה אני אגיד לך, מעציב מאוד. בת 100 שבניה עזבו אותה. בשבתות היית שומע כאן כל תפילה, שם כל תפילה, ואם זה בראש השנה היית שומע שופר כאן ושופרות שם, ואם זה בחגים היית שומע את החזנים שהם נותנים את תפילתם בשמחה, וככה היית רואה ממש מקום שהיית נהנה לראות, לשמוע. בת 100 שעוד ניכר בה היופי של ימי נעוריה. השכונה נראית את עזובה, ולא באותה מתכונת, לא באותם השמחה והעושר והתורמים. עכשיו נדמה לי פה גרים בשכונה מקבלי תרומות, אז היו נותני תרומות. 70 שנה הייתה השכונה מנותקת ממחוזות בוכרה שבאסיה התיכונה. ועכשיו בעקבות הזעזועים המתחוללים בברית המועצות, הותר בפעם הראשונה לצוות צילום מישראל, לכבוד יובל 100, להיכנס לאוזבקיסטן ולתעד את סיפור היהודים שם, אחרי ששערי הגאולה ננעלו בפניהם. נהר מקיף את העיר סמרקנד. על גדת הנהר ניצב קבר עתיק. האוזבקים, הטאג'יקים והערבים טוענים כי זה קברו של הנביא דניאל. היהודים רואים בקבר עדות לעובדה שעוד בימי דניאל ישבה כאן קהילה יהודית שגלתה מארץ ישראל. הקבר קדוש. הקשרים הם בקשות. מספרים שלפנים היה הקבר הקדוש מתרומם בכל שנה בכמה סנטימטרים. קלעו אותו במבנה, ומאז חדל לעלות.
באוזבקיסטן, האגדות הן חלק מן המציאות. היהודים הם רק אחד ממאה בני עמים שונים שיושבים בסמרקנד. טורקמנים, סינים, טטרים, ארמנים, קירגיזים, טאג'יקים, אוזבקים, כל כובש שעבר פה השאיר חותם. אלכסנדר מוקדון במאה הרביעית לפני הספירה. הערבים במאה השמינית ואיתם דת האסלאם. הסלג'וקים במאה ה-12. ג'ינגיס חן המונגולי במאה ה-13 ובמאה ה-14 צאצאו תימור לנג שהפך את סמרקנד לבירת ממלכתו. שבטים אוזבקים פלשו ממזרח במאה ה-17. פרסים עלו למסע כיבוש במאה ה-18. רוסים השתלטו על האזור במאה ה-19. כולם חמדו את דרך המשי שחיברה את סין שבמזרח עם ארצות המערב. גן העדן של המזרח הקדום, כך קראו לה לסמרקנד. צאצאיו של ג'ינגיס חן קיבלו עליהם את דת האסלאם. תימור לנג הוא תימור הפיסח ונכדו אולוג בק בנו בכיכר המרכזית של בירתם ברגיסטן מרכז רוחני מוסלמי מפואר. רגיסטן קונטה לב העולם. מכאן שלט תימור לנג מן הוולגה ועד לגנגס, מסין ועד לבוספורוס. הוא היה נוהג לומר, כשם שיש אל אחד בשמיים, כך מן הראוי שיהיה מלך אחד עלי אדמות. תימור לנג הביא לסמרקנד אומנים מכל קצווי הממלכה, כדי שיבנו את מכה של אסיה התיכונה. שלושה בתי מדרש גדולים, ולידם מסגדים וצריחים. במזרח, בית המדרש של אולוג בק, שחקר כאן את מפת השמיים. בדרום, מדרסת שיר דר, על שם האריות שבראש השער הגדול. ובמערב, טילה קארי, בית המדרש של עבודת הזהב. הקישוטים המאתרים את הכיפה עשויים זהב. התבליטים הם מעיסת נייר קשוחה. כאן הוא המקום היחיד בעולם שבו ידעו את סוד השימוש בפפיה משה לצורכי בנייה. הרוסים, לאחר שהשתלטו על האזור, לא פגעו ברגיסטן לרעה. הם הבינו שזה אחד מפלאי העולם של האסלאם. בשנים האחרונות אף שקדו על שימור ושחזור. המבנים עטופים במוזאיקה של חרסינה, המחליפה צבעים במהלך היום, לפי כיוון קרני השמש. שנים רבות נהגו המוסלמים לומר ששני ביקורים בסמרקנד שקולים כנגד עלייה אחת לרגל למכה. 100,000 יהודים בוכרים מתגוררים בדרום ברית המועצות. 15,000 מתוכם בסמרקנד. רובם בעיר העתיקה. בשכונה היהודית, במחלה. מחלה היא שכונה. יש עוד גרסה על מקורם של יהודי בוכרה. תימור לנג, המושל המונגולי, פגש בחלב שבסוריה בעלי מלאכה יהודים שידעו את סוד צביעת הבדים בכחול. הוא התפעל מעבודתם והביא 10 משפחות לסמרקנד כדי שיעסקו בצביעת חוטי המשי. ויש שטוענים כי מקורם של יהודי בוכרה ובפרס השכנה. במרכז השכונה היהודית, ברחוב הנקרא על שם הזמר היהודי המפורסם תולמס, יש שוק קטן, ליהודים בלבד. המזון הנמכר כאן, כשר.
יהודי בוכרה הם היהודים היחידים בכל רחבי ברית המועצות שהצליחו לשמור על אורח חיים יהודי ועל קיום מצוות בכל שנות המשטר הקומוניסטי. אולי מפני שהיו מיעוט בתוך מיעוט, יהודים בקרב מוסלמים. החיים היהודיים מתנהלים מאחורי דלתות. לכל משפחה חצר גדולה, מסביבה חדרי המגורים. הבנים, הקלות והחתנים מצטרפים אל המשפחה המורחבת וכולם גרים ביחד. בכל חצר יש חדר מיוחד ובו תנור. בפסח אופים בו את המצות. לפני חגיגה משפחתית אופים כאן את הלחם הבוכרי המיוחד. בוכרה החזיקו יחד בכוח בשרשרת המשפחתית ולא נתנו לה להתפרק. וכך הצליחו לשמור על דתם במשטר שעשה הכל כדי לעקור את הדת מן השורש. בכל ערב נפגשת המשפחה הגדולה לסעודה משותפת באחד הבתים. באזכרות, ביום השנה לפטירתו של בן משפחה, מתכנסים כל הקרובים והרחוקים וקוראים בספר הזוהר. את הזוהר גילה ליהודי בוכרה יוסף ממן, אשר בא עליהם לפני 200 שנה כשליח מטען קהילת יהודי צפת. יוסף ממן, מן העיר טטואן שבמרוקו, עלה לארץ ישראל והתיישב בעיר המקובלים. הוא שהעביר את יהודי בוכרה לתפילה בנוסח הספרדי, וחשף אותם למסתרי ספר הזוהר. היום נערכת אזכרה לאבי המשפחה, שנפטר לפני 32 שנה. והשיר אומר, הנה מגיעה הקלה. כולם מוזמנים, בואו ונשמח ביום החתונה.
טקס הכלולות אין מתירים לנו לצלם, מחשש אין אדישה. אבל מתכימים לשחזר לכבודנו את אחד מריקודי החתונה במועדון, תחת עינו הפקוחה של לני. עמנו בסמרקנד באמצע החורף, בדצמבר. ברוב ערי ברית המועצות שרר מחסור חמור במצרכי מזון. בסמרקנד נמצא הכל בשפע. מראש ערי השלג יורדים מים רבים אל העמק שבו שוכנת העיר, בגובה של 700 מטרים מעל פני הים. האקלים הוא סובטרופי, והירקות והפירות מבשילים כמעט בכל ימות השנה. היו בסמרקנד 20 בתי כנסת. מאז המהפכה נותר בה רק אחד, אבל רבים מתפללים בו. עשרות ספרי תורה מכל בתי הכנסת נאספו לכאן, והם ממלאים את כל ארונות הקיר מסביב. בכל שני וחמישי מתפללים במקביל בשני אולמות שונים ובכמה מניינים. בארבע בבוקר, בחמש, בשש, בשבע ובשמונה. וכולם מלאים. כיוון שרבים מבקשים לעלות לתורה בימי זיכרון, קוראים בו זמנית בכל אולם בשני ספרי תורה, וכך מכפילים את מספר העולים לקריאה. הם מסוגלים לקרוא בעברית, אבל את השפה אינם יודעים. שנים רבות מאוד היה לימוד העברית אסור. מאז הכריז ברית המועצות על פתיחות, שוב מותר ללמד עברית. בסמרקנד מלמדים עברית בבתי הספר הממלכתיים.
הביקוש לשיעורים הוא עצום. המורים היהודים שבבית הספר מצטרפים אל התלמידים, גם הם רוצים ללמוד. העברית שבפי המורה חלשה. רק לפני כמה חודשים למדה במוסקבה בקורס מיוחד. אבל כל מי שיודע אפילו מעט, מחלק את ידיעתו עם אלה שיודעים עוד פחות ממנו. סילידיני סלובה, נו נקנצה, מי פישם נו סופית. Ясно, да? Помните, мы написали? Это какая буква? Сади. Сади. Какая это буква? Сади. Сади. Так, эту букву, ребята, мы пишем только в начале слова. Ра. Ра. Раз. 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 Это? Это. Ты и такой, и такой почувствуешь. Так оно заканчивается углиненное. ולפעמים הקטנים עוזרים לגדולים. פעם למדו כאן אחרת. סמרקנד שימשה תחנת מעבר ראשית בדרך המסחר מסין לקונסטנטינופול. מרבית הסוחרים היו יהודים, והמסחר נשען על קשרי המשפחה שהיו להם, הן במזרח, הן במערב. משפחות רבות עשו חיל וממון רב. וכיוון שאוזבקיסטן הייתה גם אסם הכותנה של ברית המועצות, עסקו רבים בהעברת הכותנה אל כל קצווי המדינה. והיו גם יהודים שהתמחו בצורפות ובעיבוד אבנים טובות. גם בעמלם זה ראו ברכה רבה. בסוף המאה הקודמת נודעו יהודי בוכרה כיהודים העשירים ביותר בתבל. בבניין הגדול הזה גרה בעבר משפחתו של אברהם קלם, סוחר יהודי עשיר. בשנות ה-20, כשהרכוש הפרטי הוחרם, החליט אברהם קלם להקדים את המחרימים ולתרום את רכושו מרצון. הוא עצמו עבר להתגורר בשכונה היהודית בעיר העתיקה. המעשה הזה הצליח להציל את הבית והוא הפך למוזיאון. דוגמה לפער המעמדות ששרר בבית המועצות לפני המהפכה. בשמחה הם מתקבצים ביחד, גם בימי צרה. בלילה נפטר אחד מבני העדה. ההלוויה נערכת לפי המסורת הבוכרית המיוחדת. בחצר מובילות המקוננות את קריאות הצער של הנשים. מנגנת תזמורת, השפעה של טקסי האבלות המוסלמיים. Thank you.
בתקופת שלטון האמיר, ביקש ממנו ראש העדה, משה קלנטר, כברת אדמה לבית אלמין יהודי. האמיר הסכים וקבע שגודל השטח יסומן כך. אחד היהודים יעלה על סוס וישליך שוט לארבע רוחות השמיים. במקום שבו ייפול השוט, שם ייקבעו גבולות בית הקברות. יהודי בוחרה נוהגים בעוד מנהג מוסלמי. הם מטביעים על המצבות את תמונות יקיריהם שנפטרו. Было 100 лет там назад, сейчас многого нет. Мы потеряли на самом деле свою культуру, свои какие-то обычаи, свои традиции. То есть то, что было тогда, много уже нет. И единственное то, что в Самарканде сохранился единственный квартал в Советском Союзе, то есть местечко, где сконцентрировано большое число евреев, и которые живут какой-то духовной жизнью. То есть практически у нас здесь отсутствует ассимиляция. У нас смогли сохранить, значит, религиозные какие-то обычаи, едят, значит, мясо кошер, соблюдают, стараются соблюдать шаббат, хотя молодежь сейчас несколько отошла, значит, от традиции. Вот. Я считаю, что победа наша, то, что хоть что-то мы смогли сохранить за эти 100 лет, это заключается в нашей религии и в нашем единстве. בעמק הנהר זר אפשן, על גבול מדבר כזילקום, שוכנת לה בוחרה. פירוש מה? הנסתרת מן העולם. במאה העשירית נבנתה סביבה חומה, ובה 11 שערים. עד שנת 1920 שלט בבוחרה האמיר. ואז כבשו הרוסים גם את האמירות, וצרפו אותה לאוזבקיסטן. הצריח הגדול של בוחרה הוא הגבוה ביותר בעולם. הוא נקרא גם צריח המוות. פעם גזר האמיר על היהודים שלא ימכרו יין למוסלמים. כאשר מצא מוסלמים שיקורים, ציווה לחכם מול הפנחס למסור לו את היהודים שמחו על אף הגזרה. הרב סירב להלשין. אז ציווה האמיר להשליך ממרומי המגדל אותו ועוד שבעה מנכבדי היהודים. שניים פדו את נפשם והתאסלמו. הנשארים דבקו באמונתם והושלחו ארצה. שניים מתו. השאר ורבי פנחס בתוכם נותרו חיים. מאז נקרא רבי פנחס, פנחס הגדול. החדשה שמנשבת בברית המועצות שבה ופתחה את המסגדים לתפילה. שתי שכונות יהודיות ממוקמות בעיר העתיקה של בוחרה, השכונה הישנה והשכונה החדשה. מתגוררים בהן כ-8,000 יהודים.
המהפכה היו בבוכרה 8 בתי כנסת ציבוריים ועוד רבים פרטיים בבתי המשפחות. היום מכל אלה נותר אחד. הכתובת מברכת שלום לעולם. בכל בית כנסת עדיין חובה להוסיף תפילה לשלום ברית המועצות. בעבר גזרו המוסלמים גזרות רבות על יהודי בוכרה. יהודי היה חייב לקום והתקרב אליו מוסלמי. אסור היה לו להתהדר בלבושו יותר מן המוסלמי. חלה עליו חובה לחגור חבל מסביב לבגדיו כדי שיזהו אותו בקלות. אסור היה לו לרכב על סוס אלא על חמור בלבד ובלי עוקף. ביתו של היהודי היה חייב להיות נמוך מבית המוסלמי ובלא חלונות הפונים אל הרחוב. חלק נכנע והתאסלם, אבל הרוב עמד בגזרות. מרדכי מיכאלוב מסתגר בביתו וקורא תהילים. הוא מאמין שבכך הוא מקרב את המשיח, שיבוא ויקח אותו אל ארץ ישראל. בין השכונות היהודיות נמצאות שתי שכונות של אנוסים, מוסלמים בעל כורחם. אלה הצ'לה. צ'לה פירושו עשוי למחצה, לא כאן ולא כאן. מן המחצית השנייה של המאה ה-18 ועד אמצע המאה ה-19 הועברו יהודים רבים לדת האסלאם. הם ניסו לשמור בסתר המנהגים יהודיים. אומרים שהם מדליקים נרות של שבת. גם הם, כמו היהודים, מדברים בטאג'יקית, וגם הם, כמו היהודים, עסקו בצביעת חוטי המשי. גם היהודים וגם המוסלמים מתנערים מהם, והם נישאים בינם לבין עצמם. במרכז המסחרי של בוכרה, רוב בעלי המלאכה הם יהודים. קל לזהות אותם. השלט מכריז שהחנות סגורה בשבת. השכונה היהודית ממוקמת ממש במרכז העיר העתיקה, מאחורי כיכר נאסר א-דין, אותו תעלולן מימי האמיר של בוכרה היפה. יחסו של האמיר אל היהודים שנוי במחלוקת. יש אומרים שקרב אותם והעריך מאוד את תרומתם לסגסוג האמירות, ויש אומרים שהציק להם. בלב בוכרה ניצב ארמון האמיר. היום משמש הארמון מוזיאון. היה לו לאמיר גם ארמון קיץ, מחוץ לחומות העיר. כאן התגוררו נשיו הרבות בארמון מפואר. מספרים שבבריכה הזאת נוהגות היו נשי האמיר לטבול עירומות. האמיר היה יושב בראש המגדל ומתבונן בהם. כששבע ממראה עיניו, היה זורק תפוח לבריכה. מי שהגיע ראשונה אל התפוח, זכתה לחלוק עמו את משכבו.
בוכרית, לא יהודית. אנשים חוגגות באגף נפרד. הרקדנית מנעימה להן את זמנן. הד מימי האמיר הרחוקים. ביקרנו בבוכרה בחורף. בקיץ מגיע כאן החום ל-50 מעלות בצל. בחוץ נראית השכונה היהודית העלובה, אבל כשנכנסים פנימה אל החצרות והבתים, הכל נראה אחרת. תופחון פנחסובה היא זמרת יהודיה, פופולרית מאוד גם בין הגויים. אנחנו נפרדים, שולח איתנו יוסף מלכיאל, ברכת שלום. שלום, שלום. אתם שלום בישראל שלום, וכל אשר לכם שלום. לא זו ישראל. בני יהודים אומרים שלום. אין שלום, אומר השם, לא לשעים. ביום הפרידה שלנו מבוכרה, נפרדת גם משפחת מירקוב מבנה יפים. שקיבל סוף סוף אשרת יציאה לישראל. Thank you.
רוצה להגיד משהו. Земля остается здесь, а родина там. Ну, хочу оправдать доверие своих близких родственников и всех туда позвать к себе. Вызвали дату. С моей точки зрения, через лет 10-20 евреи, я думаю, что здесь будет просто еврейский музей какой-нибудь, где будут собраны какие-то материалы о том, что когда-то здесь жили евреи. С моей точки зрения, скоро все уедут в Израиль. Практически никого здесь не останется. Потому что бухарские евреи сами по себе как-то связаны между собой какими-то узами. Все мы, или родственники, или двоюродные братья, или так далее. Если кто-то уезжает в Израиль, то за ним едет вся его семья. Таким образом, эта цепочка не прекращается. И с моей точки зрения, что скоро, даст Бог, мы все будем в Израиле. אל נמל התעופה בן גוריון שבלוד מגיעים בכל יום מאות עולים מכל הרפובליקות של ברית המועצות. גם יהודי בוכרה באים. הקשר שפסק לפני שלושה דורות מתחדש פתאום. התקווה שכיננה בקרב בוני שכונת הבוכרים, שבעקבות החלוצים הראשונים תעבור כל העדה לישראל, תקווה זו מתגשמת, באיחור של 70 שנה. מה?